בוקר טוב, ולוג חדש אחרי הרבה זמן שלא עשיתי. האמת שאני ממש רוצה לחזור לזה וזה ממש כיף לי להכין את זה בשבילכם. אז הנה אני מתחילה ולוג. האמת שהיום יום רביעי ואני בדרך ליוגה. אני תמיד עושה בימי רביעי בבוקר יוגה בפארק המסילה. וזהו, באתי קצת לפני, באתי שעה לפני, ואני הולכת לעשות כל מיני דברים שם, אני אצלם לכם בדיוק. אז עובר עליי כמה ימים עמוסים בשבוע הזה, לא בקטע רע, פשוט יש לי הרבה דברים שאני צריכה להספיק, ו... תמיד ימים כאלו אני מרגישה overwhelmed ואין לי באמת שנייה לנוח ולנשום ולחשוב על באמת מה אני עושה. אז בתקופות כאלו אני אוהבת לעשות משהו שנקרא grounding, שזה פשוט להוריד נעליים ולשים את כפות רגליים על האדמה או על הדשא, ואומרים שזה ממש מחבר בחזרה לאדמה. זה נשמע קיצ'י אבל זה פשוט עובד, וזה נותן הרבה מאוד אנרגיה והרבה מאוד רוגע. ועוד משהו שאני ממש אוהבת לעשות זה גם בימים עמוסים, זה לשבת בשמש 10 דקות רבע שעה בבוקר בשעה הראשונה שאני קמה, וזה גם נותן לי הרבה אנרגיה, מספקת ככה גם את הוויטמין שאני צריכה, וזה פשוט כיף. אבל אם אתם עושים את זה, תדאגו לשים קרם הגנה על הפנים, כי זה ממש ממש חשוב. וואו, כי זה ממש חשוב. אני שמה על הפנים, על הצוואר, על כפות ידיים, ככה לשמור על עצמנו. ואני לא יושבת בשמש הרבה זמן, אז אני לא שמה על הגוף. עוד משהו שאני מנסה לעשות אותו כל יום זה לכתוב במחברת הזאת. זאת המחברת המיוחדת שלי, תכירו. אני כותבת פה את כל מה שאני רוצה שיקרה, הוא כבר קרה, ואני אומרת תודה למחברת הזאת. ואני משתמשת רק בעת הזה ורק במחברת הזאת. זה קטע כזה שאני עושה, לא יודעת להסביר את זה, אבל זה פשוט עובד. תמיד מצחיק אותי שאנשים עוברים לידי ומסתכלים עליי ומצלם את עצמי, וכאילו זה כבר לא צריך להיות מוזר. נראה לי 2021, אנשים יאללה תתקדמו. אז עכשיו 8:30, עוד חצי שעה זה השיעור יוגה. אני פשוט אהנית פה בשמש, אולי אני מקבלת קצת יותר מדי ואני צריכה לשים כבר קרם הגנה על הגוף, כי אני נשרפת ממש ממש בקלות. אבל אני נהנית בטירוף. בואו נדבר שנייה על היוטיוב. אני חוזרת רשמית ואני אעלה כל שבוע סרטון. השאלה, כמה סרטונים? ושאלתי באינסטגרם שלי מה תרצו לראות, קיבלתי מלא רעיונות ממש מגניבות שאני הולכת לעשות עליהם סרטונים. אבל אם יש לכם עוד רעיונות אני ממש אשמח לדעת פה בתגובות, או אם תרצו לראות משהו בנוסף, כל דבר פשוט תכתבו לי פה באינסטגרם, תמיד כיף לי לראות את זה. וגם באיזה יום אתם מעדיפים שאני אעלה, כי אין לי עדיין יום קונקרטי שאני מעלה. אז נראה לי או רביעי או חמישי כזה, נראה לי. Fingertips are still creeping.
אני בשעתיים האחרונות מכינה נרות והוצאתי את מה שהכנתי אתמול בערב. כמו שאמרתי, אני עובדת בשעות האחרונות על הנרות ועל העסק השני שיש לי, ואני רואה בנטפליקס The Bold Type, אחד הסדרות הטובות שראיתי בזמן האחרונה. לא יודעת להסביר אפילו למה, זה פשוט ממכר. אם אתם עוד לא ראיתם, תראו את זה, זה ממש ממש שווה. וגם, עוד לא התקלחתי אחרי האימון, אבל חם היום ברמות ואני עוד יוצאת אחר כך, אז אני, כאילו, מה זה לצאת? אני יוצאת כאילו באור יום עוד אחר כך, אז נראה לי אני אזיע שוב, אז נראה לי אני פשוט לא התקלח, וגם לא הזדעתי כל כך הרבה ביוגה הבוקר, אז יהיה טוב. ונראה לי אני אכין עכשיו איזה משהו לאכול ארוחת צהריים ככבר 1:30, ואני מתלבטת עוד מה נראה. קצת היום שלי מבחינת אוכל היה קצת מוזר, כי אכלתי את הקערת עשאי הענקית מהבוקר, אז הייתי ממש מלאה. אז אני רואה עכשיו הולכת להכין חביתת עדשים. וכן, האמת שאני עשיתי את המתכון הזה בלייב בטיק טוק לפני כמה שבועות, וקיבלתי מלא הודעות באינסטגרם של אנשים שמכינים את זה, אז זה היה לי ממש כיף לראות. אז אם אתם מכינים משהו מזה, תשלחו לי, זה תמיד כיף לי. אז אני שמה במחבת, שמן אבוקדו. ואני ממש אוהבת בצל אדום בחביתה שלי. אני חושבת שזה מוסיף מלא.